מדינת ישראל רוצה שתהיו עניים יותר. עכשיו, לא רק מדינת ישראל, כל כלכלה מערבית בעולם חייבת שהאזרחים שלה יהיו עניים יותר. חושבים שאני קונספירטור, שאני מוזר, הזוי? תנו לי כמה דקות ואני אשנה לכם את כל תפיסת המחשבה לגבי כלכלה וכסף. לא סתם המחירים מתייקרים משנה לשנה. תחשבו שנייה, כמה הפגנות על יוקר המחיה כבר היה? משהו השתנה? המחירים באמת ירדו? הרי כל פעם כשיש איזשהו משבר, כמו ממש המלחמה שקורית עכשיו, המחירים מתייקרים בעשרות אחוזים. אתם חושבים שזה סתם בגלל האירוע? תחשבו שוב. בנוסף, משנה לשנה אנשים עובדים הרבה יותר שעות. אם אנחנו נסתכל, הטכנולוגיה מיום לא מתקדמת, אז השעות עבודה אמורות לרדת, לפחות. החיים אמורים להיות הרבה יותר פשוטים. אם פעם היה מספיק גבר אחד שמפרנס את המשפחה, האישה הייתה יכולה להיות בבית לגדל את הילדים, מה קורה היום? זוג הורים עובדים 5 ימים בשבוע, 10 שעות כל יום, עם פחות חופשות, פחות תנאים, ועדיין בקושי חצי דירה מצליחים לקנות. אחת הדוגמאות הנוספות הכי טובות שאפשר לקחת זה בתי הספר. אנשים לומדים 12 שנות לימוד ועדיין לא לומדים פיפס על כסף והשקעות. עכשיו, אתם באמת חושבים שתלמידים ישבו 12 שנים, 2,400 שעות לימוד, ולא חשוב לתת איזה שעה בשבוע על תכנון פיננסי, כסף, השקעות, כלכלה, איך בנקים עובדים, הלוואות, עו"ש, פקדונות, ריביות? הדברים הכי חשובים שאתה תתעסק בהם כל החיים שלך. זה לא סתם. מערכת החינוך לא כזאת סתומה. הכל באינטרסים. אז כדי להבין למה הדברים האלה באמת קורים, בואו נבין שנייה ביחד איך הכלכלה עובדת. לפני הכל, אתם חייבים להבין שהכל בחיים זה היצע וביקוש. בשנייה שיותר אנשים רוצים משהו מסוים, מה קורה למחיר שלו? עולה. ברגע שיש יותר היצע מאשר ביקוש, המחיר של אותו דבר יורד. זאת אומרת, מיום ליום מה קורה? יש הרבה יותר אנשים בעולם, וזה יוצר לנו בעיות. עכשיו, המושג הראשון שאתם חייבים לדעת בשביל להבין מה זה כלכלה בכלל הוא אינפלציה. מה זה אינפלציה? קצב עליית המחירים משנה לשנה. לצורך הדוגמה, אם שנה שעברה הייתי הולך לסופר עם 10 שקלים, הייתי קונה חלב, ביצים וגבינות. שנה הבאה עם 10 שקלים הייתי קונה רק חלב וביצים, אין גבינות. למה? כי המחיר של שלושתם הוא כבר לא 10 שקלים, הוא 12 שקלים. מה זה אומר? כוח הקנייה שלי נשחק. כי 10 שקלים, מטבע אחד קנו לי הרבה יותר שנה שעברה, שנה הבאה המחיר פשוט עלה. מה זה אומר? שאני עובדתית נעשה עני יותר. כי אם המחירים עולים ב-2-3% בשנה, והמשכורת הייתה ב0.5%, הלכתי עובדתית אחורה. אני אשכרה עני יותר. עכשיו, אנשים מזלזלים בין 2-3% בשנה, כי זה נשמע להם כלום. אבל תכפילו את השנייה ב-10, 15, 20 שנה, זה טירוף. המחירים יתייקרו בין 50 ל-100%. עובדתית, אתם תהיו עניים יותר עוד עשור מהיום, 50% יותר. עכשיו, למה האינפלציה קורית? זוכרים? היצע וביקוש. מיום ליום יש יותר אנשים בעולם. יותר אנשים, יותר משכורות. מה צריך לעשות? להדפיס הרבה יותר כסף. וכשמדפיסים הרבה יותר כסף, מה קורה לערך שלו? כי יש הרבה יותר ממנו, יורד אוטומטית. עוד פעם, היצע וביקוש. זאת אומרת, בכל מדינה מערבית שיש יותר אנשים מיום ליום, בוודאות תהיה אינפלציה. אי אפשר להתחמק מזה, או מה שנקרא הרוצחת השקטה. מנגד, יש דבר שנקרא דיפלציה, שזה ירידת מחירים משנה לשנה. דיפלציה קורית בעיקר בכלכלות יותר חלשות, או בכלכלה כמו של יפן, שמיום ליום יש פחות אנשים שנולדים. ומה קורה למחירים? פשוט יורדים. עכשיו, אתם בטח תגידו לעצמכם, ברור שעדיף אינפלציה, הלוואי שהמחירים ירדו. אז לא בדיוק, אני אשאל לכם את המחשבה. אינפלציה היא הדבר הכי טוב שיכול לקרות לכלכלה. ואתן לכם דוגמה. בואו נצטרך עוד דוגמה. יש לכם אייפון שעולה היום 2,000 שקל. אפל אומרת לכם, עוד שבועיים המחיר עולה ל3,000. אייפון חדש מהחברה. אתם קונים היום או עוד שבועיים? ברור שהיום. מה קרה? אפל קיבלה כסף עכשיו. שילמה לעובדים, פתחה סניפים חדשים, השיקה מוצרים חדשים, שילמה מיסים למדינה, והכל רץ. אבל אם לצורך הדוגמה, האייפון הזה עולה 2,000 שקל, חדש מהחברה. אפל מודיעה עוד שבועיים, המחיר שלו ירד ל1,000 שקל. אתם קונים היום או עוד שבועיים? ברור שאתם מחכים שבועיים. מה קורה בשבועיים האלה? אפל לא מרוויחה כסף, לא משלמת לעובדים, אז מפטרת אותם. אין סניפים חדשים, אין מוצרים חדשים, המדינה לא מרוויחה מיסים, והכלכלה קורסת. זאת אומרת שאם משנה לשנה המחיר ירד, כלכלות יקרסו. עסקים לא ירוויחו, יפטרו עובדים, וכולנו נהיה בבעיה. עצם זה שיש אינפלציה, גורם לנו עובדתית לבזבז יותר כסף, הכלכלה רצה וכולנו מרוצים. עכשיו, יש דרך אחת חוקית לנצח את האינפלציה. אפשר להדפיס כסף, אני חושב שזה פחות חוקי, אנחנו נדפיס כסף בצורה שהיא נכונה. והצורה הזאת היא להשקיע את הכסף שלנו. דמיינו סיטואציה, עליית המחירים השנה האחרונה הייתה 2%. אבל השקעתי את הכסף והצעתי על הכסף שלי כ-15% רווח. מה זה אומר? הלכתי קדימה ב-13%. הרי אם אני לא אשקיע, אני עובדתית אלך אחורה. השקעות זה הדרך היחידה שלכם להימנע מעוני ודאי בעתיד. בעתיד לא יהיה מעמד ביניים.
יהיה רק מעמד של עניים ושל עשירים, לא יהיה אמצע. כי האינפלציה כל כך תשחק את האנשים. מה הגורם היחידי שיבחן איפה אתם תהיו? נטו, האם תשקיעו או לא. כי זה הדרך היחידה שלכם לייצר יותר כסף מהאינפלציה, ולא ללכת אחורה. עכשיו, אתם בטח שואלים את עצמכם, רגע, עומרי, אם השקעות הדרך היחידה, למה לא לימדו אותנו להשקיע? הרי אנשים לומדים 12 שנים בבית ספר, אוניברסיטה, צבא, עוברים מסלול מטורף בחיים, ואף אחד לא טרח לשבת וללמד אותם מה לעשות עם הכסף. עכשיו, שנייה לפני שאני אסביר לכם, נציב הנחת יסוד מאוד מאוד חשובה. הדבר הכי חשוב למדינה זה הכוח של הידיים העובדות שלה. ואני אסביר לכם, בואו נגיד כולם היו משקיעים, ואחרי מצב של 15-20 שנה, אם בן אדם ממוצע התחיל להשקיע בגיל 20, היה מגיע לגיל 40 עם 2 דירות ופרארי בחניה. אתם באמת חושבים שאנשים היו קמים לעבוד כל יום, כל היום, 12 שעות, אם יש להם 2 דירות ופרארי בחניה? ברור שלא. אנשים לא היו הולכים להיות מאבטחים, מנקי רחובות, עובדים בסופר, שוטרים, פקחי תנועה, עבודות סופר חשובות שבלעדיהן המדינה פשוט הייתה קורסת. המסקנה מהסרטון הזה היא מאוד מאוד פשוטה. בן אדם שלא ייקח את העתיד שלו בידיים, לא יתחיל להשקיע, גוזר על עצמו ועל המשפחה העתידית שלו עוני.